מה שתראו מיד הן תמונות לא קלות לצפייה, מתוך מחזור הליגה האחרון שנערך בקטר ביום ראשון. חמס רודריגס וקבוצתו אל ריאן פגשו את אל וקרה, וכבר הוליכו 1-0 במשחק בדקה ה-19. אך את מה שקרה בדקה ה-42, אף אחד לא יכל לצפות. שחקנה של אל וקרה, אוסמן קוליבאלי, בן ה-32, קרס על קר הדשא, תוך כדי שהוא מקבל התקף לב. חמס רודריגס זיהה זאת במהירות ורץ לעבר השחקן, מיד הרים את ראשו ואפשר לו לנשום עד שהגיע הצוות הרפואי, שהמשיך את הטיפול ופינה את קוליבאלי במהירות לבית החולים. המשחק כמובן הופסק באותו הרגע ונדחה ליום למחרת מאותה דקה שהופסק. בינתיים הרופאים בבית החולים עיצבו את מצבו של קוליבאלי ושיבחו את חמס רבות על כך שפעל בצורה מצילת חיים. אחרת המשחק שנדחה נפתח באותה דקה בהופסק, אך לא לפני שנערך טקס מסדר כבוד לצוות הרפואי שהציל את חיי קוליבאלי, בשיתוף בית החולים והצוותים הרפואיים של הקבוצות. חמס זכה לתשבחות וגם העניק פרחים. ולאחר מכן, שהתחיל המשחק, רודריגז כבר חזר לעסוק במה שהוא יודע הכי טוב וכבש צמד. בדרך לניצחון 3-0. קוליבאלי אמנם עדיין מאושפז, אך מצבו משתפר מדי יום. אנו מכאן נאחל לו החלמה מהירה.